מה קורה, אני מבין שאם הגעתם לסרטון הזה אתם רוצים ללמוד כיצד להרוויח כסף באמצעות האינטרנט וללא ספק עשיתם את הבחירה הנכונה. מניח לכן אני רוצה לנחות מרגע לרגע ואתם יכולים למצוא מזה כסף. אז בסרטון הזה אנחנו נלמד איך עובדת שיטת דרופשיפינג, איך אנחנו מוצרים כסף באמצעות זה. ברוכים הבאים לסרטון שבו אני אציג מה זה דרופשיפינג, כיצד זה עובד ואיך אנחנו מרוויחים מזה כסף. אז כמו שאמרתי, מה זה דרופשיפינג? דרופשיפינג זה בעצם שיטת מסחר בינלאומית דיגיטלית אלקטרונית באינטרנט. Jesus.